שלום ושבת שלום לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי ביוטיוב לחיים, לחיים ולברוכת. אז התוועדות הזאת זה התוועדות של ערב שבת ויגן, וכמובן חוץ מזה שזה ערב שבת, זה גם ההתוועדות הזאת, זה גם התוועדות של שלשום עשרה בטבת. וחוץ מזה שזה שלשום עשרה בטבת ואין שבת פרשת ויגלס, אין כלום חוץ מזה. אז בעצם בפרשה הזאת מסופר על זה שבעצם האחים ניגשו ליוסף וגם האחים ניגשו אליו ובעצם בפרשה הזאת אז הם התוודעו לזה שהמשנה למלך הוא בעצם אח שלהם שהם מכרו אותו לישמעאלים. ואז הוא אמר להם אל תדאגו, הכל זה משמיים, הכל זה בהשגחה פרטית, ככה הוא אמר להם, הכל זה בהשגחה פרטית, ובעצם זה שאני פה, וזה שבעצם אתם מכרתם אותי זה גם כן בהשגחה פרטית. כמו שהבעל שם טוב אומר שכל דבר שקורה בעולם אז הוא קורה בהשגחה פרטית. ואנחנו בהשגחה פרטית גם נמצאים בשום עשרה בטבת. מה בעצם קרה ביום הזה? אז בעצם היום חוץ מזה שזה היום של ההילולה של התלמיד של רבי נחמן, קראו לו רבי נתן, הוא היה אחד התלמידים המבוחרים שלו. אז
חוץ מזה שזה עלול של רבי נתן וגם יום הקדיש הכללי, אז זה גם שום עשרה בטבת. ומה בעצם קרה בתאריך הזה, בצום הזה? אז בתאריך הזה בעצם התחיל המסור על ירושלים, שהרומאים הם עשו מסור כדי שלא יוכלו להיכנס ולצאת בעצם. אז בעצם בתאריך הזה התחיל המסור עד י"ז בתמוז, ואז פירקו את החומות ובית תשעה באב שרפו את בית המקדש. אז מקודם התחלנו להגיד שהבעל שם טוב אומר שכל דבר שקורה כאן בעולם זה קורה בסוגו חפרוטיס. אפילו הלן שאף ברוח הוא כי הקדוש ברוך הוא אמר לרוח, והרוח אמרה לעץ, והעץ אמר לעלב, וכו' וכו'. אם כבר אנחנו מספרים סיפור, אז נספר את הסיפור על זה שהדבר הכי טוב בעולם, הדבר הכי גדול בעולם, הוא לעשות טובה למישהו אחר. זה סיפור מאוד מופלא על רבי שלמה קרליבך עליו השלום. הוא פעם אחת הלך בתל אביב והוא ראה איש זקן מנקה את הרחוב. אז שאל אותו, תגיד לי מאיפה אתה? כי הוא ראה שהשכינה הייתה לו על הפנים. אז הוא אמר, אני מפי הששנה. והוא היה בלם, למה?
כי זה פעם ראשונה שהוא פגש מישהו. זה פעם ראשונה שהוא פגש מישהו, מישהו מפי הססנה. אני שאל אותו, האם אתה מכיר את רבי קולונימוס קלמן? אז הוא אמר, כן, אני הייתי בחדר שלו. אז הוא שאל, האם אתה תוכל להגיד לי משהו בשמו? אז הוא שאל אותו, אתה חושב שאחרי המחנות ואחרי מה שעברתי, אתה חושב שאני עוד זוכר? אז הוא אמר לו, כן. ואז הוא אמר, את קבלת השבת שעשינו עם האדמו"ר מפי הססנה, זה אני לא יוכל לתאר לך במילים. אבל משפט אחד אני כן, הדבר הכי גדול בעולם הוא לעשות טובה למישהו אחר. ומתי שאני כמעט רציתי למות, אז המשפט הזה הוא היה אצלי תמיד. הדבר הכי גדול בעולם הוא לעשות טובה למישהו אחר. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת, התוועדות ערב סבת פרסס וייגס, והתוועדות סון מנסור בטייבי, בתקווה גדולה שעוד עכשיו באמצע הסון, עכשיו נזכה כולנו ביחד לתוועד עם הרבי בעיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדוש השלישי ותכף ומיד ממון לחיים, לחיים ולברוך עליהם. ותזכרו, הדבר הכי גדול בעולם הוא לעשות טובה למישהו אחר. לחיים, לחיים, לחיים ולברוך עליהם.